הנושא הפלה מאיטליה, המרואיין שאול אורן, שיחה שנייה, המראיינת נענה נוסינוף, תאריך 20 לינואר 1967. לא חשוב. לפני שאנחנו מתקדמים, נדמה לי שהיית רוצה לתקן משהו בתיאור פרשת החבלה באוניות הסיור בנמל חיפה. בבקשה. כן, אני רוצה לתקן מספר פרטים בקשר לפעולת החבלה שהייתה בנמל, שבוצעה בליל הגשרים. ראשית, הכניסה לתוך הנמל בוצעה על אותה ספינת דייג, טריטה, שבה אחר כך גם נסוגנו. הספינה נכנסה כספינת דייג רגילה לתוך שטח הנמל, והתקרבה למקומה הרגיל ונצמדה בקרבה לאליזה שהייתה שייכת לדייגי קיסריה. למעשה מכאן גם הוכנס החומר שהיה מיועד לחבלה, מוכן עם כל האבזרים שלו. החומר היה ערוך בתוך נקניקיות מיוחדות כאלו, טיובים, על מנת שמים לא יחדרו לתוך החומר. באליזה עצמה, איש מאנשי הצוות לא ידע שום דבר, עד אשר יוחאי כינס אותם בשעה מסוימת לפנות ערב, ומסר להם פרטים על מה שהולך להתבצע. אני זוכר את אגבותיהם של האנשים באותו מעמד. חלק כמובן שמח מאוד לעניין, וממש הרגשת מתוך עיניהם את הקריאה. הנה סוף סוף אנחנו מתחילים להגיב על משהו. וכמובן שאי פה ואי שם ראית גם עיניים קצת נפחדות. מתוך אנשי הצוות למעשה נבחר אחד שהוא רצה בעצמו לבצע את העניין של הגשה של החבלן בסירה קטנה אל מקום ההיערכות, שמשם הייתי צריך לשחות, ואת התפקיד הזה עשה יגאל. מה משפחתו אני זוכר. בכל אופן, יגאל עצמו היה בחור אמביציוני עד כמה שאני זוכר, וכמה אם אני לא טועה, הוא אפילו היה באותו יום ממש קודח. היה לו חום גבוה, אבל הוא לא ויתר בשום אופן על חלקו הקטן כביכול בכל המבצע הזה, לקרב את החבלן למקום ההיערכות. למעשה כל הפרטים של השחייה בוצעו בהתאם למה שסיפרתי קודם, ורק עניין של התוספת הזו עם הסירה, שבה למעשה גם חזרתי אחר כך מחלק מסוים עד הספינה. דבר חשוב להזכיר, ברגע שהיינו כבר מוכנים לבצע את הפעולה, או יותר נכון זה היה, אני חושב, שעה או שעתיים קודם לכן. שעת האפס נקבעה ל-12, שבה למעשה היה צריך להיות משולב פיצוץ במספר מקומות בארץ, ביניהם פיצוץ תחנת הרכבת בחיפה. הרגשנו, או יותר נכון הצופה הרגיש שזו תנועה חשודה בסביבת ספינות הדייג. מיד הבחנו במספר שוטרים בריטים שהתקרבו לכיוון הספינה,
לא הייתה שהות בידינו להצפין את החומר במקום בטוח, ולכן מיד הצפנו אותו מתחת לאחד המזרונים, ועלינו כולנו, גם אנשי הספינה, על המצעים, וכמובן שהשתדלנו מיד להקים כל נחרה גדול. הם נכנסו פנימה והתחילו להעיר אותנו, ואנחנו ככה מנומנמים, הסתכלנו עליהם והם הסתכלו עלינו והתחילו לעשות חיפוש במקום, אבל למזלנו הם לא גילו את החומר, ואחרי שהייה קצרה במקום הם עזבו את הספינה. דקות ספורות לפני שעת היציאה, ברגע שכבר הייתי חגור בחומר עם כל המכשירים, כל האבזרים, נשמעו פיצוצים חזקים מכיוון תחנת הרכבת בחיפה. מיד הביננו ששעת האפס שלנו אינה יכולה להתבצע באותו זמן, משום שהתחילה מיד תכונה רבה בנמל. פרוז'קטורים התחילו להאיר לכל צד, לכל כיוון. כמובן שביניהם העירו את ספינות המיועדות לפיצוץ. וכמובן שכל הנמל רגש, ואיתו תחנת הרכבת שהייתה צמודה לנמל. שוטרים התחילו לרוץ ממקום למקום, לנצ'ים מיוחדים של המשטרה, לנצ'ים של סיור, נסעו בכל שטח הנמל, ומסיבה זו נאלצנו לדחות את שעת היציאה למועד מאוחר יותר. אחרי שעה או שעתיים נרגע קצת הנמל וסביבתו. שעה הייתה בקירוב 2:30, ואז יצאנו לפעולה, וזה בוצע בהתאם למה שסיפרתי קודם לכן. כרגע הזכרת ששמעתם הדים לפעולות אחרות באותו לילה. רציתי לשאול אם ידעתם על זה. ידעתם שאתם משתתפים במבצע יותר גדול? ידעתם משהו על התכנון של ליל הקשרים? כן, ברור שידענו שאנחנו משולבים במסגרת כלל ארצית של פעולות חבלה שצריכות להתבצע במקומות שונים בארץ, ואנחנו משולבים ביניהם. אינני יכול להתייחס כרגע מה קרה בדיוק באותו מעמד לגבי שעת האפס. בכל אופן, השיקול לפי דעתי היה שיקול הכרחי אם היינו רוצים להצליח בפעולה. טוב, בכך סיימנו את פרק החבלה ונעבור לפרק ההפלה. רציתי להתחיל ולפתוח בשאלה מה היה חלקך בהורדת מעפילים מהספינות. אם להזכיר לך תאריכים, באוגוסט הספינה הראשונה נתונה, דלין, ונדמה לי שגם בה השתתפת בקיסריה. כן? כן. עכשיו, לגבי הספינה הזאת, יש בה בוודאי דבר מיוחד, כיוון שזאת הייתה ספינת המעפילים הראשונה שהגיעה לארץ. כן, אבל הודיעו לכם משהו מיוחד בקשר לזה, כי בכל זאת הרי זו פעולה ראשונה מסוג זה. אנחנו חיינו בציפייה את היום הזה שבו תבואנה הספינות הראשונות למולדת. כל הכיוון שלנו במסגרת הקורסים, החינוך העצמי שנתנו לעצמנו, החינוך שהמדריכים נתנו לאחר מכן לחניכים שלהם, היה במגמה ובייעוד מרכזי לראות את הפעולה של הורדת עולים, הצלת נפשות, כפעולה מרכזית, חיונית וחשובה. לכן שמבחינת הרקע היינו מוכנים לכל צלל, ואני חושב שגם מבחינה זו, לכל אורך הדרך השתדלנו לעמוד במשימות שהוטלו עלינו. לגבי הספינה דלין,
שהיא הייתה הספינה הראשונה, ושידענו שעליה נמצא חברנו ישראל חרקובסקי. הייתה תכונה והתרגשות בלתי רגילה. אנחנו ערכנו את עצמנו במתכונת הרגילה שלנו במסגרת אותם האימונים האפורים והשחורים שעברנו בקיסריה על אותן הסירות עצמן, כיצד ואיך נגיע ונוריד את המעפילים לחוף. ברור שזו הייתה פעולה ראשונה, התכונה לקראתה הייתה רבה, אבל דומנו שביצענו את כולה לכל שלביה בהתאם לתכנון שהיה מקובל ומתוכנן מראש, בהתאם למסגרת המקובלת של האימונים שעברנו. למעשה הקשר עם הספינה התבצע, אני מתכוון בשלבים האחרונים שלה, על ידי סימנים מוסכמים מהחוף. על מנת שהספינה תדע פחות או יותר או יותר נכון במדויק, את המקום שעליה להתקרב עד כמה שיכולה מבחינת עומק המים, היינו מסמנים על החוף שתי נקודות אור ומשתדלים להסתירן לגבי צדדים שונים, ושהצד היחידי שיוכל להיראות יהיה רק כיוון החוף. ניתן היה לעשות את זה באמצעים מלאכותיים, ניתן לעשות את זה גם במצב שהאורות האלו היו בתוך ערוץ או בתוך גיא קטן, ושני האורות האלו למעשה נתנו את הכיוון שהאונייה צריכה להגיע אליה. אלה היו מדורות? בבקשה? מדורות? לא, הסימנים ניתנו על ידי פנסים. ברור שלתאורה כמו מדורות אין ערך במקרים כאלו, אנחנו חייבים להסוות את האורות האלו ולא להתגלות. לכן התאורה הייתה על ידי פנסים מוסווים, ורק אפשר היה לראותם מכיוון הים. על ידי קבלת שני אורות, ספינה יכולה לכוון את עצמה בקו ישר למקום הזה, וברור שככה מוצאה הפעולה. הספינה התקרבה עד מקסימום יכולתה מבחינת עומק המים. הסירות עם האנשים המיועדים לכך לחתירה היו מוכנות, התקרבו בחתירה אל הספינה עצמה, נצמדו אליה לפי כל המקובל והנלמד בקורסים, ואז החלו האנשים לרדת, ובתוך הסירה החותרים קיבלו אותם. כל אחד ואחד מהחותרים היה לו תפקיד ידוע מראש, הוא צריך לקבל את העולה שבא ולהושיב אותו במקום מסוים של הסירה עצמה, כי בנושא זה יש בעיה של איזון משקל, וברור שחייבים להקפיד על כך, כי אחרת הסירה עלולה להתהפך במידה והרבה אנשים נשענים על צד אחד או יושבים בצד אחד של הסירה. כולם הורדו מהאוניות ישר לתוך הסירות עצמן, הושבו במקומות שלהם. לאחר שהסירה התמלאה לפי הניתן לקיבולה, החותרים ניתקו את עצמם מהספינה והחלו לחתור לכיוון החוף. בקיסריה עצמה ישנו מפרצון מאוד נחמד, שהוא למעשה בחלקו המערבי מוגן על ידי שרשרת של סלעים, והמפרצון הוא די עמוק יחסית. כמו כן בצידו המערבי יש לו פתח צר שרוחבו כ-15 עד 20 מטרים, שדרכו היו נכנסות הסירות
אל שטח המעגן. לאחר חתירה מאומצת, הסירה נכנסת לתוך שטח המפרץ, מתקרבת אל החוף, והאנשים, החותרים, קופצים, תומכים בה, מחזיקים אותה, שהסירה לא תזוז ימינה או שמאלה, אלא שחרטומה או הירכתיים שלה, שבמקרה זה של הסירות הללו היו חרטום וירכתיים די דומים, מבחינת החדות, מבחינת האפשרות שלהם לעמוד מול הגלים, גלי החוף. הוחזקה הסירה במצב יציב וניצב לגבי הגלים עצמם. העולים החלו לרדת, וכאן למעשה הייתה יחידה מיוחדת שתפקידה הייתה לקבל אותם. זו נקראת מחלקת החוף. אלה אנשי הקורסים הקצרים? במרבית הורדות השתתפו בפעולה הזו של אנשי החוף מהקורסים הקצרים. כמו כן השתתפו גם אנשים נוספים לשם הבטחה של שטח הפעולה מיחידות פלמ"ח סדירות רגילות. אותם אנשים שתפקידם היה לקבל את העולים מהסירות, הם בדרך כלל היו לוקחים אותם על הכתפיים או על השכם, ויחד עמהם הולכים את קרבת הדרך הקצרה של מספר המטרים שנשארו עד החוף, וכמובן בתוך המים, חצאי ערומים, ומביאים אותם אל החוף. משם שוב הייתה מעין מחלקה או כיתה מיוחדת שתפקידה היה לקבל את האנשים ברגע שהם ירדו אל החוף ולקלוט אותם או בתוך חדר האוכל של המשק או בכל מיני מבנים מרכזיים אחרים. בדרך כלל אנשים קיבלו משהו חם מיד לשתות, ולאחר מכן היו מפזרים אותם בקיבוצי הסביבה ובמקומות שמיועדים לכך מראש. כן, עכשיו אם כי דלין הייתה האונייה הראשונה שבאה לארץ, בכל זאת היה סיכוי נאמר שהבריטים איכשהו יתקלו בו או יגלו אותה. מה היו האמצעים שהכנתם לקראת גילוי בריטי חוץ מאשר הסוות האורות? הכנתם גם אמצעי הבטחה או התגוננות או משהו דומה לזה? לגבי הספינה הראשונה, דלין, אינני זוכר בדיוק אם היו איזה אמצעי ביטחון מיוחדים שנקטו בהם, אבל מה שאני ברור וזוכר לגבי פעולות אחרות שהיו, כפי שאמרתי קודם לכן, יחידות סדירות מהפלמ"ח על נשכן הדל באותה תקופה שהיה, שתפקידן היה לאבטח את שטח הפעולה. האם כשהשתתפת בפעולה של דלין נפגשתם עם אנריקו לוי? אנריקו לוי, הוא היה רב חובל. לא יצא לי להיפגש עם אנריקו לוי. טוב, ידוע לי גם שהשתתפת בהורדות הנוספות, אלה שבאו מיד לאחר דלין, זה שתי הנתונות ושתי הפייטרו. אם זכור לך עוד משהו מיוחד לגבי ההורדות האלה, לפחות לפייטרו בוודאי היה צורך ביותר ארגון, כיוון שהיא הייתה הגדולה ביותר שבעד. אז אם דיברנו קודם בדלין ונתונה לא יותר מ-30 עד 70 מעפילים, בפייטרו היו כבר 170, וזה דורש ארגון הרבה יותר גדול. כן, זה נכון, ויחד עם זאת אני גם יכול כאן להוסיף פרטים על ההורדה של פייטרו, שהיא בוצעה בקיבוץ שפיים.
ברור, כמו תמיד, הציפייה והחרדה לבואה של ספינת מעפילים הייתה עם רטט בלב, ובכלל אנחנו ידענו שגם אנחנו עלולים להיות מופתעים על ידי הצבא הבריטי שהיה ער והחל להיות לאחר ההורדות הראשונות ער יותר לכל הבעיה הזו של הורדת מעפילים בלתי לגליים, וברור שלקראת הפעולה הזו הכינונו את עצמנו בצורה יותר יסודית ומורחבת. אני לא יכול להתייחס לגבי כלל הכנת הפעולה, אני יכול רק להוסיף ולומר על התנאים המיוחדים שבהם, עד כמה שזכור לי, אני עמדתי. עד כמה שזכור לי באותה פעולה, אני לא הייתי ביחידה שתפקידה הייתה לחתור אל הסירות, מתוך כך שהייתי שחיין טוב, ואם ערב ראו שהים מתחיל להיות במידה מסוימת קצת רוגש, גלי חוף החלו להיות גלים די גבוהים, כך שמתכנני הפעולה, ואני משוכנע שזו הייתה הסיבה, הם בחרו צוות של כיתת החוף, שהצוות הזה יהיה מורכב יותר מאנשים שרמתם המקצועית בשחייה היא גבוהה. אני בתקופות אלו וגם בתקופות מאוחרות יותר שימשתי בין השאר בתפקיד של מדריך, וגם עסקתי בשטח ההצלה, ככה שלמעשה אחד התפקידים המוגדרים במקרה זה של שפיים ופטרו היה תפקידי במקרה שעלול אחד העולים לטבוע, פשוט להציל אותו. זכור לי שזה היה לילה קר מאוד, לילה שממש אני זוכר פעם ראשונה בחיי שתיתי כל כך הרבה קוניאק שהכינו לנו על החוף, וממש לא השתכרתי. אני חושב שהכמות שהורגתי באותו לילה זה בקבוק וחצי אם לא יותר, אבל זה היה לפחות האמצעי היחידי על מנת להתגבר על עניין של הקרה הרבה שהייתה בחוץ. ההורדה כשלעצמה בוצעה ללא תקלות ובהתאם לתכלית, חוץ מהפרט הזה שמצבו של הים באמת היה רוגש מאוד והתנאים לעבודה היו מאוד קשים. נתקלנו הרבה פעמים בבעיות שהיה קשה לקבל את הסירות בחוף, היה קשה מאוד להחזיק אותם, ויותר קשה היה להוריד את העולים. אבל ברגע שבפנינו באמת הייתה מטרה אחת ויחידה, אז כל שאר הדברים עמדו בשוליים. עכשיו רציתי להתייחס, טוב, לפני שנעבור לדבר יותר כללי. בפייטרו ב' השתתפת גם כן, עד כמה שזכור לי. פייטרו ב' הייתה אחת האוניות שנשרפו בדרכן חזרה לאיטליה, זאת אומרת נתפסו על ידי הבריטים. הטענה של יהודה רזי היא שאחד הגורמים שהביאו לזה היא שכשהאונייה הגיעה בהצלחה לארץ והצליחה להוריד את העולים שלה, כל המחתרת הודיעה שהגיעה אוניית מעפילים והורידה כך וכך עולים. זכור לך דבר כזה? הפרט ששאלת אותו כרגע איננו זכור לי בכלל. טוב, עכשיו בקשר לכלל ההורדות האלה. כשקראתי את תיקי האוניות, אז כל מפקד אונייה או מלווה אונייה היה מוסר דוח לאחר שהיה מגיע לארץ.
בדוחות האלה היו די הרבה תלונות על ארגון לקוי וכל מיני הפרעות שדי פגעו במהלך התקין, גם של ההפלגה, גם של ההורדה. עכשיו, מאחר שאתם הייתם חניכי קורס חובלים באותה עת, זאת אומרת שאתם הייתם מיועדים להיות מפקדי אוניות להבא או מלווה אוניות, היה איזה ניסיון להפיק לקחים מכל מה שנלמד על ידי הניסיון עד עכשיו? היה ניסיון להפגיש אתכם עם מלווה אוניות כדי שיוכלו למסור לכם משהו מהניסיון שלהם? כן, ללא ספק. זה למעשה היה אחד הדברים שבעזרתו אפשר היה ללמוד הן מהשגיאות והן מהיתרונות של כל מלווה ומלווה וכל אונייה ואונייה, אוניית מעפילים שהגיעה. זכור לי לא מקרה אחד ולא שניים, שיחות עם מלווים, עם חברים שלנו שיצאו לתפקיד, שלאור העבודות שלהם אנחנו למדנו והשארנו את ידיעותינו. רציתי רק להבהיר את הנקודה הזאת, אלה היו שיחות ספונטניות או שמאורגנות? כלומר, המוסד היה מעוניין שילמדו לקחים מהפלגות לגבי ההפלגות הבאות? קשה לי להתייחס לנקודה הזו ולקלוע אליה ישירות, משום שלא עסקתי באותו זמן בכלל ביחסים שהיו קשורים בין המוסד לבין הפליים, שהתחיל לשאת בגופו ובעזרת חבריו המאומנים לכך את המשימה הזו. זכור לי רק שתמיד היו לנו שיחות בנושא זה שלמדנו מהם הרבה. הביאו אותם לקורסים של האנשים האלה? כן. לעבוד בפניכם? כן. אותם אנשים היו באים אלינו או במסגרת הקורסים או שזה היה סתם במסגרת פגישה מתוכננת מראש, שבה פשוט שמענו ולמדנו לקחים. עכשיו, באוניות האלה שדיברנו עליהם הגיעו למעשה ראשוני המעפילים לארץ. אתה יכול לתאר משהו במידה שאתה זוכר את חוויות הפגישה הראשונה שלכם כילידי הארץ עם האנשים האלה? למעשה הלילה השחור הפריד בינינו, כך שלא יכולנו להיפגש איתם וממש להתרשם ממשהו. כל אחד ואחד מאיתנו היה לו תפקיד שלא מוגדר ובדרך כלל תפקיד ימי, ולאחר מכן האנשים היו פונים יותר אולי למסגרת אזרחית מסוימת, ששם אולי היו נפגשים איתם ושם ייתכן והתפתחה איזושהי פגישה יותר אינטימית ביניהם. בכל אופן, מה שזכור לי, כן, אם לומר בנושא זה משהו, שהאנשים היו במצב שהם היו מוכנים לעשות כל דבר. מה שהיית אומר להם הם היו עושים, בלי כל בעיות, בלי להקים רעש, היו ממושמעים מאוד, ובאותן הצלליות של הלילה שהכרת אותם, אז ראית אותם שהם היו מלאי סבל ואנשים שעבר עליהם הרבה מאוד בחיים, ובכל זאת מוכנים לכל משימה ולכל מאמץ גופני ונפשי. הפרק הבא שהייתי רוצה שתתייחס אליו, נאמר, היציאה לאיטליה וההתחלה בפעילות המיידית. כלומר, איך יצאת, עם מי עוד, באיזו אונייה, לאן הגעתם לאיטליה ומי קיבל אתכם שם? כן, חיכיתי בציפייה, אם אפשר היה לקרוא לזה, לתורי על מנת לצאת לחוץ לארץ ולממש את כל אותם הימים האפורים של העבודה הקשה וההכנה לקראת הייעוד הזה. ברור שכל הדבר הזה היה קשור באיזשהו תהליך מסוים של מעין העברה בין הפליים למסגרת המוסד לעלייה ב'.
דומני שלא הייתה ביניהם, הייתי אומר, איזה שיתוף פעולה מלא, בכל אופן בתחילת הפעולה, מתוך כל מיני סיבות ומניעים שונים. אולי גם מתוך, הייתי אומר, הערכה פחותה לגבי אותו דור שהפליים גידל, שלמעשה אם לקחת אותי או לקחת אחרים, אנחנו היינו ממש ילדים, ממש בחורים צעירים, וייתכן שהגישה של המוסד לעלייה ב' בנושא זה הייתה מעין גישה של אי אמון מסוים לאותם הבחורים הצעירים, כי ברובם, עד כמה שלי זכור ועד כמה שנתקלתי בהם, הם היו אנשים מבוגרים והייתי אומר קצת יותר מיושבים אולי, ובתוכנו תסס כל הזמן משהו, ובכל מקרה ומקרה של התנגשות אני זוכר תמיד שהרצון לפעול, הרצון לעשות משהו והרצון להיות אקטיבי היה אצלנו הרבה יותר חזק והרבה יותר פעיל. הנקודה הזאת מעניינת אותי מאוד, משום שבהמשך אני רוצה להתייחס אליה בעיקר ביחסו של יהודה רזי לאנשי הפליים באיטליה. מה שאמרת כאן באופן כללי על יחסו של המוסד, אתה יכול להדגים את זה בכמה מקרים קונקרטיים, בהתנגשויות עם כמה אנשים, במה זה התבטא חוסר האמון הזה בכם, חוץ מזה שהחזיקו אתכם בארץ ולא שלחו אתכם מיד? לא הייתי מוכן להתייחס בנקודה הזו אישית לגבי מספר אנשים מהמוסד. אני הייתי משאיר את זה דווקא במסגרת ההערות הכלליות שאמרתי. ייתכן שבהמשך השיחה, כשנבוא לדבר על איטליה, אולי אני אזכיר נקודות שאני נתקלתי בהן אישית. כפי שציינתי קודם, חיכיתי בציפייה רבה ליציאתי, ואני זוכר יום אחד שנקראתי על ידי האחראים שלי בפליים במסגרת הקורסים השונים שעברתי, מפקדים שלי, ולמעשה בוצעה פה מעין איזושהי העברה מסוימת למוסד לעלייה ב'. נאמר לי שעליי להיות במקום מסוים, במועד מסוים ולפגוש איש מסוים. אם אני לא טועה, האיש הזה שנפגשתי איתו היה דוידקה, מהמוסד לעלייה ב'. כן, דוידקה. טוב, שאצלו קיבלתי מספר פרטים ושמעתי ממנו מספר הערות כלליות לגבי העבודה עצמה. זכור לי שהוא הפגיש אותי עם אדם שנדמה לי קראו לו צימוקי. בכל אופן, תפקידו במסגרת המוסד היה לדאוג לאנשים מבחינת ארגון התעודות שלהם, ואם היה צורך בזה, תפקידו היה לדאוג קצת לעניין של הלבשה וכל הקשור בזה. כן, לפני שנמשיך רציתי לחזור קצת אחורה, כשדיברנו על קורס החובלים לפחות, עד כמה שזכור לי, אמרת שהיה קשר, נאמר, הייתה כפיפות מסוימת של הקורס הזה למוסד. כלומר, כשיצאתם לחוץ לארץ, זו לא הייתה הפעם הראשונה שיצרתם את הקשר עם המוסד לעלייה ב', אבל אני מבינה שהשתנה משהו בהדגשה, במערכת הסמכויות, אתם המוסד הפליים. אולי אתה יכול לעמוד על זה. אני ציינתי על הנקודה הזו באופן כללי קודם, אני מוכן קצת לפרט יותר מה שקשור לעניין הקורס כפי שאת שואלת. עד כמה שזכור לי, הקורס נתמך בחלקו על ידי המוסד לעלייה ב'.
וזה כפי נראה נבע מתוך כך שהכירו בכלל בעניין החשוב הזה ובהכנה של קאדר של אנשים שיהיה מוכן מבחינה ימית לעמוד בבוא היום בפני המשימה. ומאחר והמוסד עצמו היה למעשה השותף הראשי בכל המנגנון הזה, אז ודאי שהוא נשא בחלק מההוצאות האלו. מבחינת הפיקוד או הכפיפות ישירה? מבחינת כפיפות ישירה, אז עד כמה שזכור לי אנחנו היינו כפופים ישר לאותה מסגרת של הפליים, כפי שהיינו כפופים מראש. היו לנו מספר פגישות, מספר שיחות עם אישים שעסקו בעלייה ב'. היו לנו מספר הנחיות ומספר הדרכות ככה שקיבלנו מאנשים לאור ניסיונם, אבל לא זכור לי משהו שניתן לנו במישרין באותה תקופה על ידי המוסד לעלייה ב'. וכשיצאתם לאיטליה עברתם באופן יותר הדוק למסגרת המוסד, אבל אני מבינה שבזה לא ניתק הקשר שלכם עם הפליים. ברור שהקשר שלנו עם הפליים לא ניתק. אני בטוח שלא ניתק לא מבחינה חומרית וללא כל ספק לא מבחינה נפשית. אנחנו בפלמ"ח והרגשנו את עצמנו כחברים לשורה. אפילו אם הייתה ספירה נאמר בין הוראות המוסד והוראות הפליים עדיף. את רוצה לשאול את השאלה הזו פה? אבל אני לא חושב שאני אתייחס אליה, שאני לא מעוניין להיכנס לוועדה הזו. טוב, אם כך נמשיך בדרך הכנתך ליציאה לאיטליה. כן, אז גמרתי בשלב הזה שעברתי למוסד לעלייה ב', ואני מדגיש את העניין הזה של עברתי מתוך פשוט שמאותה תקופה נתקלתי במגע קרוב עם אותם האנשים של המוסד שהם למעשה דאגו ליציאת השליחים והמלווים לחוץ לארץ, וכפי שציינתי היה תפקידים מיוחדים לאנשי המוסד. קיבלנו תקציב מיוחד להלבשה והצטיידנו במינימום של דברים, אבל מינימום של דברים הכרחיים שצריך לצאת לקראת יציאה כזו, וזה הכל ניתן על ידי המוסד. כל שאר הפרטים סודרו בהתאם לתכנון שנמסר לנו על ידי דוידקה, ונאמר לנו בו שאנחנו צריכים להיות בשעה זו וזו, באונייה זו וזו, שאיתה למעשה אנחנו נצא את הארץ. איזו אונייה? שם האונייה לא זכור לי שזו הייתה אונייה מסחרית איטלקית, שכפי נראה הביאה לארץ באותה תקופה מזון או משהו דומה לזה, קרגו מסוים. אנחנו הסתננו לתוך אותה הספינה, ושם אני זוכר קיבל אותנו הקפטן היה קפטן איטלקי. אני משער לעצמי שכל ההסדרים האלו היו יחד איתו, בוודאי שהוא קיבל בשביל המעשה הזה כסף טוב, והוא בעזרת דומני שזה היה הטבח שלו, שלמעשה הוא היה איש אמונו ביד ימינו. הצפינו אותנו בתוך אחד המחסנים בבטן האונייה,
למעשה ישבנו שם 3, אם אני לא טועה היה איתי אליעזר ורש ועוד גדעוני אחד. היינו 3 בחורים. אני זוכר שמסביב זה היה מין חדר ללא חדר כזה דחוק עם כל מיני סחורות בפנים, אנחנו התחבאנו בתוכו. היה שם חושך רב, אוויר מעט לנשימה, ופשוט לא ידענו מה ילד יום. הרגשנו ברגע שהיה חיפוש על האונייה, שעלו השוטרים, שמענו קולות, שמענו דפיקות, שמענו פתיחת כל מיני דלתות ומחסנים. ברור שהיינו שקטים מאוד באותו מעמד. החיפוש כנראה עבר ללא שהם מצאו משהו, או שהיה לקפטן גם כן איזה הסדר מסוים עם השוטרים שוודאי קנה אותם על ידי שוחד. הפרט הזה לא ברור לי. עוד באותו ערב הרימה האונייה את העוגן ויצאה משטח הנמל לים הפתוח. הרגשנו בכל מה שמתרחש סביב, הרגשנו שהיא גם יוצאת מהנמל על ידי הצפירות המיוחדות של הנווטים שהובילו אותה החוצה. האונייה יצאה למרחבי ים, ובשעות המאוחרות של הלילה פתח מישהו את המכסה, וכשרמז לנו לעלות למעלה. כשעלינו למעלה ראינו את אותו טבח שהוא היה כפי שציינתי קודם, איש אמונו של הקפטן. הוא נתן לנו משהו לאכול, ולאחר מכן אמר לנו שאנחנו יכולים לשבת שעה אחת בחוץ ואחר כך להיכנס פנימה. התרשמנו מתוך כל אותה גישה שהקפטן לא רוצה ששאר אנשי הצוות ידעו על הימצאותנו בתוך האונייה. הדבר נמשך עוד יום נוסף, ומה היו הסיבות בדיוק לזה שהוצאנו אחר כך לאור היום, ושלמעשה כל אנשי הצוות ידעו את הימצאות 3 הזרים באונייה, לא ידוע לי ולא ברור לי. זכור לי שרק מאותה תקופה, מאותו זמן, אנחנו היינו על גבי הסיפון, ולמעשה גם אכלנו את ארוחותינו יחד עם המלאכים. כפי נראה שפה היה איזה קרע מסוים, או שאחד המלאכים גילה אותנו, וכך שהקפטן כבר לא ראה שום טעם לכך שנהיה מוסתרים כל אותם 8 או 10 ימי ההפלגה. ימי ההפלגה עברו ללא תקלות. למעשה היה לי אז הפעם הראשונה שיכולתי יותר להיות במגע עם קפטן איטלקי, עם אנשי צוות איטלקיים, שאחר כך יצא לי לעבוד איתם. יצא לי גם להעריך מאוד את מסירותם, שנבעה כמובן בהסתכלות דרך החור של הגרוש, דרך המטבע הקשה שהם היו מקבלים, אבל יחד עם זאת גם מסירות לעצם העניין שלא על מנת לקבל פרס. בהפלגה הזו למדתי רבות, השתדלתי להימצא תמיד בגשר הפיקוד,
לעבוד על יד הנווט בחדר הסרטוט, בחדר המפות. השתדלתי להשקיע בכך שעות על שעות על מנת שבאמת אוכל לקבל מקרוב יותר את הידע ואת הניסיון של המלאכים ושל הקפטן ואנשי צוותו. אני זוכר שבזמן שהתקרבנו למקומות שהמקומות האלה היו עלולים להיות מסוכנים מבחינת ההתגלות שלנו, אנחנו שוב הכנסנו לתוך המסתור הזה. לאחר שעות מסוימות היינו שוב עולים חזרה, וזה היה בעיקר במפגשים קרובים עם אוניות אחרות, שברור שהקפטן לא רצה שיראו אנשים מיותרים על גבי הסיפון. אנחנו התקרבנו אני חושב שזו הייתה לספציה, היה לילה, הורדתי גם בתנאים של לילה, כך שלא יכולתי לזהות את המקום עצמו, איפה שאנחנו נמצאים. אני ידעתי שאנחנו נמצאים בערך בסביבות לספציה, אני חושב שזה היה נמל לספציה עצמו. בא מישהו שלא הכרתי אותו עם איזושהי סירה, אני חושב שזה היה אחד מהצוות של האיטלקים שעבדו כל הזמן בחוף איטליה, שחלקם אחר כך עסק בעלייה על הספינות, בהובלה של האנשים על ידי הסירות שלהם. משם הוא הביא אותנו לתוך שטח הנמל ויחד איתנו יצא החוצה. שם נתקבלנו, אם אני לא טועה זה היה ישראל רותם, אבל בנקודה הזו אני לא בטוח, והובלנו למחנה. המחנה הזה היה דרור הבונים. אם אני זוכר טוב, אנחנו מלספציה ישר הורדנו למחנה דרור הבונים על יד ברי, ובמחנה עצמו מצאנו צוות קטן מאוד של אנשים, כפי נראה שבאותה תקופה הייתה עלייה מהמחנה הזה והוא התרוקן. בכל אופן אנחנו לא היינו תקופה גדולה במחנה הזה, ומשם למעשה קיבלנו הוראה להגיע למילאנו. במילאנו לא שהינו הרבה, יותר נכון, הכוונה כבר יותר אליי, כי אז גם החוליה שלנו נפרדה, כל אחד יעדו לו איזשהו תפקיד, ולי יעדו תפקיד במג'נטה על יד מילאנו, ששם הייתי צריך לקבל את האנשים ולעסוק איתם יחד בהכנת הקבוצות לקראת העלייה. כן, לפני שאנחנו ממשיכים עם מג'נטה, רציתי להבהיר לעצמי. אתם הגעתם לאיטליה ומיד שלחו אתכם לאיזה מחנה נידח לשבועיים, כפי שאמרת, בלי שום אפשרות לפעילות ממשית. למעשה הקפיאו אתכם, בלי שניתנה לכם אפשרות לפעול, בלי שנפגשתם עם, נאמר, עם האחראים לפעילות באיטליה. צודקת בשאלתך, זו למעשה הייתה הרגשתי אני, ואני מתאר לעצמי הרגשתם של שאר חבריי. בכל אופן ציינתי כעובדה, ישבנו בחוסר מעשה, השתדלנו במידת הניתן ובמידה שגם יכולנו לצאת לסביבה הקרובה, להתאקלם וללמוד יותר את השפה. זה מה שכן עשינו.
למעשה אחר כך המשכנו בזאת גם כשהיינו במג'נטה, במגמה אחת עיקרית ויסודית שהשפה הייתה חשובה מאוד ורצינו לרכוש אותה בידיעה מקסימלית ובזמן קצר ביותר. מה היו המגעים שלכם עם האיטלקים בתקופה הזאת? זאת אומרת, אני מבינה שהייתם די צריכים להישמר ממגעים איתם, או שהשתדלתם להפך לצאת יותר? למעשה בתקופה הראשונה השתדלנו להישמר מהם לגמרי, והייתי אומר בתקופות מאוחרות יותר נוצרו בינינו בעקב התפקידים מגעים מסוימים שאותם אפשר יהיה לפרט בהמשך לפי הסדר. עכשיו אנחנו מגיעים למג'נטה. לפני כן רציתי לדעת רק באיזה סטטוס הייתם, האם ראשית כל הלבשו אתכם במדים, ושנית באיזה אופן קיימו אתכם, קיבלתם משכורת או שקצבה של פליטים, או איך התקיימתם? אנחנו בתקופת שהותנו באיטליה היינו מקבלים קצבה מסוימת, מאין היו מקורותיה אינני יודע. בכל אופן הקצבה הזו הייתה מחושבת בהתאם לצרכים והוצאות בדרגה סבירה, בלתי מופרזות כמובן, ובזמן שהיינו במחנות היינו נמצאים שם כל אחד בתפקידו, לא במדים. היינו למעשה לפעמים כלפי חוץ בכלל כעולים. וזה... מה? לא, לי בכל אופן לא הייתה כל תעודה, ובכל מקום שנתקלתי והייתי אומר שאני פליט, יכולתי בהחלט להציג את עצמי כפליט על ידי פתיחת את הפה ולדבר בכמה מילים ביידיש, אז ברור שכל איטלקי מיד הבין את מעמדי. במג'נטה עצמה מצאנו קאדר של צוות של מדריכים וצוות של עולים. נשארו שם למעשה צוות קבוע. זכור לי באותה תקופה היה שם אחראי בצלאל דרורי. מי? אז רגע, מתי זה בדיוק? כן, במג'נטה עצמה, כפי שציינתי, היו מדריכים קבועים, היו גם נבחרים בין העולים שנבחרו לשבת במחנה הזה על מנת לשאת בכל מיני תפקידי מנהל וארגון. ברור שלתפקידים אלו נבחרו בין העולים האנשים הטובים ביותר שרצו לעשות את העבודה הזו מרצון ושהיו גם מסוגלים לכך. ובנקודה הזו אני מוכרח לציין שבאמת היו ביניהם רבים שנתנו את כל מה שהם יכולים לתת וביצעו את זה על הצד הטוב ביותר. מג'נטה עצמה זו הייתה איזו וילה גדולה או חווה כפרית. למעשה החווה הייתה על יד מג'נטה. מג'נטה זה היה כפר צפונית למילאנו. החווה עצמה הסתרה על שטח די גדול, ולא רחוק ממנה זרם נחל הפרו. האנשים עצמם בתקופות שונות גם סיגלו את עצמם, וגם על מנת שהחווה הזו תישא יותר אופי של חווה חקלאית, הם ממש עסקו בחקלאות. הייתה מזה גם הכנסה מסוימת לגבי האנשים עצמם שהיו אז שם במסגרת ההכשרה,
ובעיקר הדבר בא על מנת שלאנשים גם תהיה תעסוקה בכל אותה תקופה של שהותם שם. אני זוכר, הייתה בחווה הזו, היו מספר סוסים, ובעזרתם איבדו חלקת אדמה. האנשים עסקו בזה. הייתה בכיוון זה גם הדרכה מסוימת מצד השליחים. שם במקום התרכזו המחסנים, נדמה לי שהם היו המחסנים המרכזיים, שהכינו שם את הציוד לאוניות עצמם. דומני ששם בעיקר התרכז הציוד של המזון. עד כמה שידוע לי במג'נטה היו גם מחסנים מרכזיים לנשק, על זה היה ידוע לכם אז? כן, היה ידוע לנו ששם יש גם מחסנים מרכזיים לנשק. לי אישית לא היה כל קשר עם הנושא הזה. למעשה יותר היה לי קשר עם המחסנים להכנת אוניות, ששם עסקנו וערכנו את הציוד שהיה מחולק בהתאם לתכנון מסוים לגבי האוניות מסוימות שצריכים להכין אותם, לגבי מספר אנשים שעלולים לנסוע בהם. עסקנו במג'נטה בקבלת הרבה מזון והרבה חומר מוברח דרך המחלקות של הבריגדה. מדי פעם היו מופיעות מכוניות עמוסות של הצבא הבריטי שהיו מביאות למחסנים האלו ציוד שונה וגנוב מהצבא הבריטי. טוב, לעניין ציוד האוניות אולי נחזור אחר כך. עכשיו הייתי רוצה להתרכז יותר בעניין הפליטים. כמה זמן שהיית במג'נטה? אם אני מאוד הייתי במג'נטה תקופה של חודשיים בערך, שכפי שציינתי ניצלנו את התקופה הזו לארגון של הציוד והמחסנים. לא הייתי אומר שהיינו מוצלים שם בכל 100%. עובדה היא שבהרבה מקרים, ואחרי שכיסינו הרבה מאוד שעות שהקדשנו ללימוד עצמי ולימוד השפה האיטלקית, היה לנו עוד חוב ורווח זמן שלא ידענו מה לעשות איתו. כך שמבחינה כללית נראה לי שבנקודה הזו לא ניצלו אותנו עד המקסימום. יכולנו אולי לתת יותר מכפי שנתנו. כן, יש לי שאלה. אתה אומר שלא ניצלו אותך פשוט מבחינת תעסוקה זמנית, אבל הייתי אומרת שלא ניצלו אתכם לגמרי מבחינת ההכשרה המקצועית שלכם, כי שום תפקיד ימי לא היה לכם בשלב זה. בשאלתך אמרת את הכל. למעשה הדבר נכון, וברור שבמידה והיו מכוונים אותנו יותר לאותה מסגרת של הכנת אומניות, מה שאחר כך במידה מסוימת חלק מהחברים שלנו עסק בזאת, או שהיו מכוונים אותנו כמו בתקופה יותר מאוחרת לקראת יציאתי השנייה מאיטליה, שזה היה באונייה מורדי הגטאות ב-47. ברור שאותה תקופה, הייתי אומר, יכלה שלא להתבזבז בצורה כזו. ודומני שבנושא זה היה מספיק מה לעשות ומספיק מה להכין על מנת שנהיה מוכנים לכל משימה כפי שצריכים להיות מוכנים אליה. כן, עוד להבהיר את זה יותר אם יש טוב וזה. בעניין האוניות, מה שנעשה, נאמר 3 דברים שהיו יכולים לעשות בכם ולא עשו. ראשית, קניית אוניות, שנית, התקנת האוניות לאחר שקנו אותם כבר למשימה של ההפלגה, ושלישית, הכשרת אנשים לקראת העלייה לאוניות.
בשום דבר מסוג זה לא העסיקו אתכם בזמן שהייתם במג'נטה, אם שלושת הדברים כבר התקיימו בזמן הזה? שוב כללית אני יכול לומר שאני משוכנע שיכולנו לתרום בכל אחד משלושת הנושאים האלו שציינת את מלוא ידיעתנו ומלוא הבנתנו ומלוא מרצנו בעיקר, ולא נעשה בנושא זה שום דבר. בכל אופן לא נעשה בנושא זה לגבי כלום, ולמעשה ראיתי את עצמי כממלא תפקידי עזר משניים במג'נטה עצמה, למרות שכל פעולה שנעשתה לידי או על ידי חבריי אני חושב שנעשתה באמונה מלאה. מאחר שהייתם כמה אנשי פליאם באותו ריכוז, ניסיתם להפעיל לחץ שינצלו את הידע המקצועי שלכם? לחץ כזה הופעל עד כמה שזכור לי בכל התקופות ובכל הזמנים. לא היה לי מגע קרוב עם השאלה הזו, אפשר לקרוא לזה כך, בחלונות הגבוהים. אני רק כאיש מהשורה שמעתי על הנושא הזה. נחזור עכשיו לעניין המעפילים, שכפי שאמרת עבדת איתם חודש, או לפחות חיית איתם חודש. הייתי רוצה שתתאר יותר בפירוט את המעפילים שם. כששאלתי אותך אותה שאלה ביחס להורדה מאוניות, אמרת שלא הייתה לכם שהות לראות מי הם ומה הם, אבל כאן לפחות שהות ודאי הייתה לכם. כיצד התרשמתם מהמעפילים? כן, בהחלט הייתה כאן אפשרות להכיר אותם מקרוב יותר. ברור שהשאלה הזו היא מאוד מאוד כללית, אם לומר יותר מתוך המגע הקרוב שהיה איתם, ובייחוד עם האנשים מהם שנשאו תפקידים ממש נוצרו יחסי חברות. עד היום יש לי מספר ידידים, וביניהם ממש ידידים בנפש, שהתקשרנו באותה תקופה ושאני מדי פעם נפגש איתם, ושאנחנו מזכירים את אחת התקופות שעברנו בהם יחד. גם ליבי, ואני משער לעצמי שגם ליבם ככה מלא רטט לאותם זיכרונות קשים ובמידה מסוימת אפילו נעימים שהיו מאותה תקופה. היה בינינו הבדל גילי מסוים. העולים בדרך כלל היו לימודי סבל, וראינו את זאת על פניהם. אנחנו מצידנו השתדלנו לתת להם את מה שניתן, ואני חושב שאחד הדברים החשובים ביותר בתור חניכי הפליאם והפלמ"ח בכלל, שדוגל באחווה, ברעות וחברות, השתדלנו שהרגשתם תהיה כזו שאנחנו יחד איתם, חברים מהשורה, מוכנים לשאת יחד איתם את סבלם הם, ואפילו באותה תקופה קשה יחסית לגבי השהייה וההכנה לקראת העלייה במחנות עצמם. אני חושב שהגישה שלהם לגבי הנקודה הזו ועצם ראותם אותנו כבחורים צעירים מלאי מרץ, מלאי רצון, מלאי הקרבה אפילו במידה מסוימת, שהיו מוכנים לעזוב, הייתי אומר, חיי שלווה וללכת ולחיות יחד איתם באותם התנאים, בהרבה מקרים באותו אוהל, ואוכלים כמובן מצלחת אחת, וחיים את החיים שלהם ממש
זה היה ביניהם קצת דבר בלתי רגיל, והייתי אומר במידה מסוימת קצת דבר אשר נתן להם את ההרגשה של הערצה אלינו בתור שליחים. אמרת שזה שחייתם איתם והתחלקתם איתם ממש היה ביניהם דבר בלתי רגיל. אני חושבת שזה מאשר לי דבר שאני יודעת מדויות אחרות שלא כל השליחים התייחסו אל העולים ככה. כלומר, היו שראו אותם יותר כחומר לאוניות או שהתייחסו אליהם ביד צבאית יותר, נאמר, מתוך הניסיון הצבאי והפלמחי שלכם. איזה דוגמה הייתה יותר אופיינית לפי דעתך? או מה היה היחס המקובל יותר של שליחים למעפילים? ברור שהיו גם תגובות קיצוניות מצד המעפילים עצמם אל השליחים, אבל עד כמה שלי זכור ועד כמה שאני נתקלתי עם העולים עצמם, היחס שלהם אלינו והיחס אלינו אליהם נבע מתוך יחס של הבנה ויחס של חברות, ואני חושב שציינתי כבר את זה ואמרתי שזה נבע דווקא מתוך אותם הדברים שהיינו מוכנים להשתוות איתם ולהיות איתם יחד באותה רמה. אני מתכוון באנחנו הכולל הזה יותר לשליחים של הפלים, שלמעשה חינוכם היה מההתחלה בכיוון מסוים. הם ידעו מראש מה תפקידם, הם ידעו לקראת מה הם הולכים, הם חונכו לקראת זה, והם היו בהחלט מסוגלים לעמוד בכל לחץ ובכל מעמסה של דוחק ושל חוסר מזון אפילו במקרים מסוימים שהיו עם העולים עצמם. ואני חושב שהשוויון הזה שנוצר בין אנשי הפלים ובין אנשי הפלמח גם שנשלחו, הוא נבע מתוך אותה גישה חברית בעלת רמה מסוימת. אני לא... מקרה אחרים של סוג אחר של יחס. מצד השליחים תודה כשאלי את זה. אני חושבת שזה קלה. בתשובה לשאלתך, אז ידוע לי על מקרים מסוימים שהמקרים האלו היו גם די קיצוניים בין יחס של שליחים אל עולים, אבל לא הייתי מוכן לציין כאן בשמות ולהתייחס לזה מבחינה אישית יותר. באופן כללי, אני אישית ראיתי ונתקלתי במצבים כאלו שנבעו מצד שליחים שהיו באיטליה קודם, שהייתי אומר אולי בצביונם חונכו בצורה אחרת, ואני מדגיש לגבי הנקודות האלו של החינוך שקיבלנו בנושא זה במסגרת הפלים והפלמח, שהם עצמם יצאו מהצבא וראו את כל המפעל הזה כמפעל צבאי מסוים שמוכרח להיות מושתת על איזשהו סדר וערכים מסוימים במסגרת של תוקפנות מסוימת. לגבי הנושאים האלו, ברור שגם אנחנו ידענו עד היכן צריך למתוח את הגבול, וידענו איפה צריך להחזיק את החבל קצר ואיפה אפשר קצת לשחרר. בקשר למעפילים עוד, דיברת על מקרים של מתיחת החבל או שחרורו. אתה זוכר מקרים של הפרעה מצידם?
זאת אומרת שממש הם סיבכו אתכם, גם הפריעו לפעולה שלכם בתוך המחנה, או גם היו יכולים לסבך אתכם מחוץ לו בכל מיני פעולות שלהם. ברור שבאופן כללי אני יכול להתייחס לשאלה הזו. אם נראה מתוך דבריי קודם שציירתי את כל התמונה יפה וורודה מאוד, ברור שהיו גם מקרים חמורים של עבירת משמעת, של יציאות מהמחנה ללא רשות, של פריצת גדר בשטח של מזון, כלכלה, אפילו עד כדי גניבה של מזון. אני לגבי הבעיה של המזון והגניבות האלו הסתכלתי בכלל באספקלריה אחרת, אולי מרבים אחרים. אני קצת תיארתי לעצמי, קצת קראתי, קצת שמעתי מה עברו האנשים האלו במחנות, ולכן גישתי לבעיה הייתה אחרת. השתדלתי תמיד להבין אותם, אפילו במקרים החמורים ביותר. יחד עם זאת, כל הבריחות מהמחנה, במידה מסוימת גם התעסקות בשוק שחור, הפריע לנו בתור מלווים, הפריע לנו באופן כללי, ואני חושב שגם במידה מסוימת הפריעו לנו בתור עם, משום שבהרבה מקרים היו העולים שעסקו בשוק שחור מחבלים בכלכלת איטליה עצמה, ששימשה לנו אכסניה במחנות מעבר, והאיטלקי הפשוט מן השורה לא היה מבדיל בין הפליט הטוב והפליט הרע, ותמיד הפליט נראה לו, או היהודי הפליט נראה לו כזה שמבריח, כזה שעוסק בעבודה שחורה, כזה שמחבל בעצם קיומו במדינת איטליה לאחר המלחמה הקשה שעברה עליה. טוב, ביחד ליחסם של האיטלקים לכל העניין נגיע יותר מאוחר. עכשיו אנחנו עוד עוסקים במעפילים. לעומת גילוי ההפרעה שלהם, היו גם גילויים הפוכים בוודאי, של עזרה, של שיתוף פעולה, עליהם היית מוכן להרחיב את הדיבור? טוב, אני מבינה שאלה נכללו בתיאור הצוות המובחר שכללת אותו קודם. עכשיו, עד כמה שאני מבינה, העולים היו פחות או יותר מאורגנים, זאת אומרת, בתנועות, במפלגות. מה היה היחס שלכם לארגון הזה שלהם? ראיתם את זה כדבר מסייע, או כדבר שמראש זורע ביניהם פירוט, או כמסגרת שאתם יכולים להסתייע בה? למעשה, אני עם הבעיה של המפלגות, ובכלל מפלגה, נתקלתי באיטליה. לא הספקתי כאן בארץ לחדור, הייתי אומר, לעומקה של כל אותה בעיה מפלגתית של איזושהי תנועה בכלל, למרות שהייתי חניך תנועת נוער מצעירותי. ואת עצם חומרתן של המפלגות ראיתי באיטליה עצמה, אצל המעפילים עצמם. דומני שהחל מפעולות הבריחה וכלה בכל אותן פעולות של עלייה ב' היה איזשהו סידור מסוים, הן לגבי עלייה, הן לגבי זכויות, אני חושב שאפילו לגבי עניין של מזון, שנבע מתוך איזשהו מפתח מפלגתי. לגבי המפלגות בכלל,
נראה לי שהיו שלבים מסוימים שהיה בזה ערך, אולי במקרים מסוימים אפילו ערך רב. הכושר והידע שבעזרתו אפשר היה להפעיל את המפלגות במטרה בדוקה ומכוונת. האפשרות של השליטה על האנשים בעזרת המפלגות במרבית המקרים, עד כמה שזכורים לי, הייתה בריאה וטובה. יחד עם זאת, זכורים לי גם מקרים, ומקרים אולי לא מעטים, שאותו מכשיר שלמעשה יכול לשמש מכשיר טוב וארגוני לאותן מטרות של עלייה לארץ, הוא יכול גם באותו מקל חובלים להרביץ בחזרה. והדבר אמור לגבי פעולות סותרות ופעולות שההתארגנות במפלגות, ההתארגנות היוותה מעין חיץ, והייתי אומר אפילו גורם מפריע. אני כמובן שוב מדגיש במקרים מסוימים שהמפלגה המסוימת התנגדה לאיזושהי הוראה של שליח. הדבר בעיקר היה אמור לגבי תור של עלייה לאוניות, דבר אשר גרם לחיכוכים רבים בין המפלגות עצמם לבין השליחים. כל מפלגה דרשה את זכותה, ותמיד זה היה נושא לריב בין השליחים ובין המפלגות לגבי זכות העלייה לאוניות. אגב, אולי ידוע לך שיהודה רזי בזמנו, בתחילת הפעולה שלו באיטליה, רצה לחסל את זה מכל וכל, לבחור את האנשים לאוניות לפי השיקול שלו, בלי שום התערבות של המפלגות, והוא נכשל בזה. והמצב שאתה מתאר הוא פשוט מעיד על הכישלון שלו. ידוע לי את הדבר הזה רק מתוך ידיעה כללית על כל אותה בעיה. מה שאמרת על יהודה שניסה לארגן את הדברים בצורה צבאית יותר, נקרא לזה, והוא נכשל משום שהמנטליות של האנשים הייתה כזו שהם למעשה הם האמינו יותר במפלגה עצמה, שהם ראו בה ככוח שהיגד אותם, ככוח שנתן להם אפשרות להגיע לקראת אותה מטרה נכספת של העלייה לארץ. ובעיקר שמבחינה חומרית השאלה הזו, ההתאגדות במפלגה, תמיד נתנה להם איזושהי הרגשה של אחדות, שבעזרתה הם יכולים להשיג יותר דברים ולהגיע יותר למטרה. טוב. עכשיו נסיים את הרעיון היום, ובפעם הבאה אני מבינה שנגיע ישר למחנה הכשרה בבוקה די מגרה לפני האונייה